עכשיו. ערב טוב, מדריכי מחוז יהודה, אנחנו נמצאים בבית בני עקיבא החדש. נמצא איתנו יוחנן בן יעקב, מי שהיה מזכ"ל התנועה משנת 82 עד 88. תשמ"ב עד תשמ"ח. וביקשנו מיוחנן שיספר לנו שני סיפורים שיבטאו את מה שאנחנו מדברים עליו במסע, חירות ירוחם וחירות שדה בוקר, ובסופו של דבר אדם נוסף יצטרף לשיחה וישאל אתכם את השאלה לגבי שני הסיפורים האלה. יוחנן. טוב, נתחיל בסיפורם של חברי גרעין בני עקיבא שישבו בביריה אחרי הסיפורים של ההפגנות נגד הבריטים, ומשם הם עלו לעין צורים והקימו את עין צורים בגוש עציון. היו שכנים של ההורים שלי כשהייתי ילד קטן, אני הייתי בכפר עציון. פרצה מלחמת העצמאות, הם היו חבר'ה די צעירים, בני 18, 19, והל"ה נהרגו והיה קרב גדול, ואז ההורים שלהם התכנסו בתל אביב וקראו להם פשוט לבוא הביתה. הם אמרו להם, אתם ילדים, אתם לא צריכים ללכת למלחמות גדולות, ובואו הביתה, מה אתם, זה לא לכם. הבחורים האלה, בחורות, כל חברי הגרעין התאספו שם יחד והחליטו שהם עונים להורים שלהם כמו שבצורה יהודית ציונית אמיתית. אחד מהם כתב מכתב להורים שלו, בחור בשם נפתלי: הפסיקו את אספות ההורים שלכם, שנו את תוכן מכתביכם, שלחו מכתבים בעלי תוכן אחר, שנרגיש שהורים עבריים כותבים אותם. הכותב שם: זכרו אב ואם יקרים, איתנים אנו ברוחנו, זה ביתנו ואנחנו לא מתכוונים לעזוב אותו. זאת הייתה אמירה באמת מובהקת של בני עקיבא, של חניכי בני עקיבא שהתחנכו על צריך ליישב את ארץ ישראל וצריך לשבת בה, וזה מחייב גם מסירות נפש, והם נתנו לזה ביטוי במלוא העוצמה שלהם. זה סיפור אחד, הבחירה שלהם, כי באותה מידה יכולים היו גם לחזור, לענות להורים, לחזור הבית. סיפור שני שלוקח אותנו הרבה שנים אחורה ללודג', בשנים שנה שמיד אחרי מלחמת העולם השנייה, תש"ו, חמה הסתיימה בתש"ה. בפולין הייתה אנטישמיות איומה, מהמנזרים, מהגטאות, מהמחנות, מהבונקרים, מהחפירות. לאט לאט יצאו ניצולים, יצאו פליטים, והיהודים התחילו להתארגן, ובלודג' הייתה ההתארגנות הראשונה שלהם. ואחר כך התארגנו בקרקוב, בוורשה, בלובלין, בכל המקומות מסביב. בין השאר התארגנה שם גם בני עקיבא. הייתה שם פעילות אדירה של בני עקיבא, שאני רק בשנים האחרונות נחשפתי אליה, והם החליטו לכנס ועידה בקרקוב, בבניין שעומד עד היום, ורוב אלה שנוסעים לפולין עוברים על ידו, הם רק לא מכירים את הסיפור. אני סיפרתי אותו לחניכות שלי בשבוע שעבר שהייתי איתם שם בשבת בקרקוב. שם הייתה ועידה של חברי תנועת תורה ועבודה מכל פולין. אנשי לודג' קיבלו על עצמם להביא את האוכל ולבוא עם מסעית עם כל הציוד אל הוועידה הזאת, עם 4 צירים מהקיבוץ שהיה בלודג' שהיו אמורים לבוא לוועידה. הם נסעו מלודג' במסעית עם 2 נהגים פולניים, ובפיוטריקוב, עיר הולדתו של הרב לאו, ושאבא של הרב לאו, הרב מוישה לאו, זכר צדיק לברכה, שהיה רב של הקהילה הזאת, ממש בשולי העיירה הזאת, עצרו אותם. הסבא של הרב הראשי לישראל היום. הסבא של הרב הראשי לישראל היום בדיוק. האבא שלו נולד שם. עצרו אותם חבורת פושעים פולנים אנטישמים, הורידו את כולם, גם את הנהגים, גם את החבורה שלנו, 3 בחורים ובחורה, הורידו את כולם מהמסעית ועשו מיון. הנהגים התברר למיד שהם פולנים ולא יהודים, זיזו אותם הצידה. את 4 החבר'ה שלנו שמו בצד, היה ברור שהם הולכים להרוג אותם, והגברים, הבנים שראו, אמרו לבחורה צדקה, שהייתה בחורה ציפורה: תגידי שאת פולניה, את נראית כמו פולניה, את יודעת פולנית, הם לא יכולים לגלות שאת לא יהודייה. לגברים, מה לעשות, הם יגלו, כי הם יודעים איך לגלות, אבל את, לא, תגידי להם שאת פולניה ותצילי את החיים שלך. היא לא הסכימה. היא לא הסכימה, היא אמרה להם, והנהגים הפולנים אחר כך העידו על זה. היא אמרה להם, אני יהודייה, אני לא מוכנה להתכופף, אני לא מוכנה להעלים, אני לא, בשום פנים ואופן לא אתכופף. הם רצחו את כולם,
3 בחורים ובחורה, חברי בני עקיבא שנרצחו שם, והם תמונים עד היום בבית הקברות בלודג'. מי שיוצא לפולין למסעות, כמעט כל הקבוצות מגיעות לבית הקברות בלודג', והקבוצות שלנו פוקדות גם את קבר האחים הזה. של אותם 4 חברים שבאמת כל חלומם היה להגיע לארץ, והם היו אמורים להגיע להצטרף להורים שלי בכפר עציון, אבל מה לעשות? אלה נהרגו שם, ואחר כך גם אנשי כפר עציון נפלו בקרבות, אבל ברוך השם היום אנחנו יכולים גם לבוא לבקר שם וגם לחיות בכפר עציון ולהגיד שיש כוח חיים בתנועה הזאת, זה השם של המועצה. חיים בתנועה, אז יש כוח חיים עמוק מאוד בתנועה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.